אני רוצה לברך אחרי ההתפטרות המוצדקת, יש לומר, של סילבן שלום. עומד להיכנס לכנסת אמיר אוחנה, נציג התא הגאה של הליכוד. יש חשיבות בעינינו לעובדה שמפלגת השלטון יהיה לנציג של התא הגאה. אנחנו מברכים אותו בכניסתו לכנסת, נשמח לשתף איתו פעולה בכל הנושאים הקשורים לזכויות הקהילה הגאה. תומך בהצעת החוק של אלגרמן, חד משמעית. אני כאחד שבעצמו הביא ילדים בהליך של פונדקאות ונאלצתי, אני אענה לך, ונאלצתי לשם כך לנסוע לארצות הברית ולהוציא הון אדיר, ולשמחתי אני היום הורה לאב ובת, לבן ובת בני 4 חודשים. בהחלט תומך באפשרות לעשות פונדקאות גם בארץ. אני אנסה לשכנע, קודם כל אנסה לשכנע את כל החברים, כולל החברים הדתיים, שלכל הפחות, גם אם יתנגדו, לפחות לא יתקעו מקלות בגלגלים, שיתנגדו בממשלה ושיגישו ערר אפילו, אבל אם זה יעבור, ולנו יש רוב, אם זה הליכוד וכולנו ביחד, יש לנו רוב לנושאים הללו, בוודאי אם אני מסתכל על הכנסת. כן. ואני חושב שיש אפשרות לקדם. להגיד לך שזה יהיה קל, זה לא יהיה קל, זה יהיה קשה. אני בסוף אצביע ביחד עם הליכוד. אני רק אנסה לעשות ככל יכולתי שהליכוד... באמת? בוודאי איזו שאלה. מישהו שלשל בבחירות הכלליות פתק ועליו המילים אמיר אוחנה? אנשים בחרו בליכוד ואני חלק מתנועת הליכוד. אני כבר רואה את חברי הכנסת מהאופוזיציה מאתגרים אותך. בהחלט.